אוי, לא בדקתי מה הם. זה ביזבז, זה קיפי. ואורי תלמיד. הרבה נעלה. אוי, לא. תלמיד טוב. אורי תלמיד. אורי... לא תלמיד משהו. אתם באים אליי או משהו? מרימו. רגע. נו. טוב, שימי. נייס. תוכל להתעורר בבקשה, יוסי? יוסי, באמת. אתה מת. אני מת. לא הבנתי. חשבתי אתה מתקמפר שם עם הסנייפר שלך. וואלה, אתם נגד החבר'ה של אלי. כן. של אלי, כן. טוב, של אלי? אז הם שחקנים? קיפי אני יודע שהוא טוב. נופ. Keep is down. לא, קיפי עוד חי, האמת. זה איפה ימות. קיפי הוא 320 כי הוא... לא, הם עושים כל היום רייטים. מה? למה המלי שלי לא פגע? אני לא יכול לפגוע בו. הוא מרים. נו באמת, איך הוא לא פאקינג מת. אפשר לו 0 חיים. אני מה מת. זה הבולשיט הזה? בולשיט. היה קצת בלגן. בולשיט זה שם של דג. אני חושב שאתה רוצה להגיד שבולשיט. בולשיט. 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 בול שלחן. תחום תחת, אחי. הולכים לימין נראה לי. אורי תלמיד תייג אותי. תייגתי אותו גם. יש אחד בימין פה. נו, רבע כדור. אחד במדרגות בצד ימין, קופץ עכשיו. אוי, נו באמת. טוב, תבדוק אותך. בא אליכם. יוסי, אנחנו נשמח להרמה. אומרים. יוסי. וואי, הם הרימו מהר. משהו, אין לך כלום. חשבתי שולדר צ'ארג' ובלינק סטרייק. הם קמו מהר. כן, ממש. שיוסי, במקום להרים אותך, עושה גלגולים. כן, אני יושב פה, כאילו, מה הקטע? הנה, נראה, אני אתגלגל אליו כי זה יותר מהיר. טוב. לא מאמין שלא פגעתי בו, בולשיט. תברח, יא הומו, תברח. תעזרו לי. אני איתך. איפה הם? אני פה הולך מכות לבד. זל. נראה, אני איתך. כמה הם כולם? 320? יש מצב. תעזרו לי פה. We helped. כן, ציוד של המפתחים של דסטיני. ריידים עם אלי כל הזמן. וואו. גם אתה יודע, הם לא מחכים הרבה, איך שיש את ה... כן, הם עושים את זה בשלישי. כאילו את הרענון של יום שלישי, טאק, הם בפנים. על הבוקר, כן, הם כאילו, אף אחד מהם לא עובד בבוקר. חבר'ה של אלי, לא? כן, שאף אחד מהם לא עובד בכלל. רמז? לא, קיפי וביזנס נראה לי זה לא ילדים כמו... הדאבי וכאלה. Like lovers do. אוקיי. הנה, הצטרפו שני צופים. מה תגיד? אני אחד מהם ועוד אחד. באמת. מתים, אתם מתים. ברח בתוך פרצוף שלו, יוסי. לייד. שימי מאחוריך אחד. איפה? זה היה שימי. ביזבז מאחוריך. שלישי בימין. תן בו חיץ. דבקת? ברח לי. פטיש! פטיש שלו. אתה בן לך חץ, יופי.
הולך להרים. עוד שני מת. יפ. אני אתן לכם את הסיבוב הזה. וג'י. זה כבר סיבוב רביעי או... שלישי רביעי? אתה עושה לי טיבק. טיבק לטוויץ' שלך. בוא נראה מה כן, ה-KD שלך. משחק רביעי שאני פותח סופר ולא הורג איתו כלום. כן. זה נאמר, זה כאן חלש. כאן חלש. רונן, איך שאני נכנס לפארטי, משפיע עליי. שללללה. אתה שיחקת דיוויז'ן? In the morning. לא. למה? אתה צריך לקנות, הוא רונן. ישחק איתנו במשחק שיצא. כן, נקנה כשיצא. למה לא שיחקת? שתדע לך שנהנינו. תכלס כן. משחק לי דסטיני, אחי. נכתוב לקיפי ג'י ג'י. יש לי אותו בפרנד. הם לא שיחקו הם אותו. לא. די, פרגן. חטפו 5-1. הופה, יש עוד צופה. יש 3. אמרתי לך. אתה משתלט. אני, אחי, אני להיט. לא, אין לי את קיפי. מה רשמת אבל בסטרים? טריילס? כן. טרייז ניברו. איזה יהודי מת. טריילס in Hebrew? תרשום טריילס no guns tits out. אוסייר was a Jew 100%. יכול להיות, אחי. הוא היה נימול. מה זה משל את הזמן? Night lovers do. Holy shit, chip cheese is still on. החבר שלי. מי כתב לך את זה? זה דורון. אני טורו. אני טורו. אתה יודע מה זה רפרנס? בוא נראה אם תבין למה זה. נכון, כן. אבל כאילו זה כתוב הני כמו דבש. זה מצחיק. דורון מצחיק. לא יודע למה זה מזכיר לי את הבלימינה. אני טורו. מפוצץ בדיני רוס. ברור שאתה זה מפוצץ, מגניב. אתה תימני, אתה שומר הכל. כמו שצריך, חביבי. באמת. כמו שצריך. דבש. אני מרפד את עצמי בחורף שקר לי, אני לא מדליק חימום, אני שם שטרות. זה שוב הם. לא נכון. כן, שוב הם, אחי. זה כאילו יש קונקשן לחיבור, בייסט חביבי. מאצ'מייקינג, כן. יש פה אותי לחיבור. כל הזמן נגד והוא קיפי. זיהה שהם מתים. וואי, איך הם מתבאסים עכשיו? כנראה, כן. אבל עכשיו הם יודעים את הטקטיקה שלנו. כן, לרוץ ולראות. אם הם יעשו גם. שמשון וניר כהן, כן, אני משחק עם שימי וניר. עלו עלינו, שימי. שימי הקודנס וניר, שלנו לא מספיק. שימי ויוסי סוחבים את ניר, יותר נכון. סליחה? I've held my own. זה נכון, האמת ראיתי שאתה... 4 משחקים, אני עם KD פלוס פלוס. מתי ייכנס לך איזה מישהו שיגיד לך, פרי פלסטיין? יעשו את זה, עושים את זה בדרך כלל. כאילו הם באים ומחפשים את זה. שימי תזהר, שימי. הם בפנים? כן, אחד רץ כן, עליי. אחד בפנים, עוד אחד בפנים. אני עוזר לך יוסי. הוא מאחורה. מה זה היה יוסי? יפה יוסי, זה היה טוב. זה היה יוסי. אוי יופי, עלית ל6 אנשים, אתה מתעופף פה. אחי, אני להיט. רק החיבור יורד, אחי, זה מתחיל להיות נקודה. רונן כתב פרי פלסטיין. מה זה? מה קרה? מה, שימי, לא ידעתי שאחיך שמאלני. בסדר, אתה בטוויט של שמאלני. תראה את ההדשוטים, מה אתה זה? תראה איזה הדשוטים הבאתי עכשיו. זה למעשה, תכף הוא מחליף שיידר ירוק. הוא תומך חמאס. איך שדורון כתב שהוא יעשה פה בן לכולם, אז 3 אנשים ברחו, נשארנו 3.
נו. וואו. שם לו בתוך ראש שלו. נוריד את האיכות למדיום, למה... כל הזמן נהיה כתוב, מקוטע פתאום, יש לי חיבור שלך להתחרבן. לא, זה בצד אחלה שלך. זה פוגע לך בחיבור, בטוויצ'ינג שלך. דורונן, רואה איזה גבר אני במשחק הזה, וואי וואי? איזה גבר? די גבר. הוא לא מפרגן? לא. מה הוא אם הוא לא מפרגן? חבר לא מפרגן. סביר להניח. אני חושב, אני לא יודע, לא הייתי סגור על זה. איזה נוד מה בחוץ, זה אתיופי. וואו, יש לך צופים אתיופים, אתה יודע גזענות. לגמרי. אני לא פוגע. הוא ליד הספיישל? לא, הוא דחף אותך. וואו, מה זה היה עכשיו? וואו! מה זה היה עכשיו? זה קרב כל כך. מה זה היה? פרנורמל אקטיביטי. מישהו הפך לחייזר. זה היה כשניר מוציא את הקול התימני ושר בטון גבוה. אחד דחף? רק תימנים יכולים להגיע לטונים כאלה. קח לי את הגנייבה. תקחו את ה... ניר, לא חשבנו לחכות לך לרגע, את האמת. תכלס, כן. קחתי לה. טוב, ניר. איזה חברים לא מפרגנים. יוסי, אתה נדבקת אישימי. אתה לא מפרגן. מה זה? what the fuck? אין לך אבי? מה זה היה עכשיו? נתתי טיל, הרמתי אותך, עשיתי הכל. אתה לא יכול לפרגן. כך. תודה. שלא תגיד. מי זה? זה רונן. חבר שלך. ניר! רונן, מה שלומך? מה העניין, אחי? בסדר, אני רואה אתם קבוצה גדולה היום. הם משחקים טרייס, אני רואה אותם אוי, באינטרנט. תלמיד. רואה אותם באינטרנט? לא הבנתי. כן, יוסי משדר את הסוני באינטרנט עכשיו. טוב, ניר, הרגת עם הסופר. כן, ניר, כל הכבוד. את כולם הרגת עם הסופר? לא, שימי גם הפיץ סופר, כמובן. מה אתה עושה? כלום, הגעתי עכשיו לטאוור וקניתי 3 of coins. בום. הרווחת. יוסי, שר- אתה חייב להיות שר דוש אמר בתשובות לי. שלך, כן? לא, מה, פרגנתי, זה באמת חשוב. איך קוראים לך אחי? ניב. ניב, אתה יודע מה זה טוויץ'?